אז שלום לכולם, אני דקלה מור, ואנחנו היום מדברים על רעיונות לשימוש בבוט. הרעיונות נובעים מתוך איזשהו חידון שאני הקמתי ויצרתי, ואני רוצה לספר לכם על כל הדברים שאנחנו נעשה היום. אז אנחנו נדבר על הקונספט הזה של חידון, שזה בעצם בחן את עצמך או שאלון, כל עסק יכול להשתמש בזה למשהו אחר. ואנחנו נדבר על מה צריך כדי לעשות את החידון. אנחנו ניתן דוגמאות לשאלות שמתאימות לחידונים. אנחנו ניתן דוגמאות על מקצועות הבריאות, אנחנו ניתן דוגמאות על מקצועות ההוראה, מדריכי טיולים, חברות טיולים, מאמנים אישיים ומקצועות הצילום. לכל אלה נדבר, ניתן את הרעיונות, איזה שאלות בעצם אפשר להכניס לחידון תכלס שהבוט שלכם יכול להפעיל אותו. ולמי שלא יודע עוד מה זה בוט ונמצא כאן ופשוט רוצה להבין מה זה בוט, אז אני אגיד בשתי מילים. בוט זה קיצור של רובוט או רובוטית, זה יכול להיות גם בוטית, בוט או בוטית, אצלי עובדת בוטית. זה בעצם איזשהו כלי אוטומטי שמייצר שיחה עם הלקוחות שלכם במקומות שהם לא חייבים אתכם באופן אישי. זה לענות על כל מיני שאלות שאנשים כל הזמן שואלים ויכולים לקבל תשובה גם ממענה לא אנושי. זה יכול להיות להעביר איזשהו מידע על סדנה שלכם. זה יכול להיות לעניין אנשים, זה יכול להיות גם לשלוח לאנשים את המתנה החינמית או מה שאתם רוצים לתת בהתחלה, בתחילתו של המשפך השיווקי. אז ברגע שאתם משתמשים בבוט, זה כמו עוד עובד בעסק. והיום אנחנו מדברים על רעיון נוסף לשימוש בבוט. אני הסברתי בשידורים קודמים איך משתמשים בבוט ומחברים אותו לפוסט כדי שהוא יענה באופן אוטומטי לאנשים שמתעניינים במידע ההוא. ואני היום אספר לכם על הנושא של חידונים. אז בואו נתחיל ממה המטרה בעצם בחידון או בשאלון בבוט. כי בלי מטרה אנחנו לא באמת יוצאים לדרך, בסדר? אז המטרה היא לעורר סקרנות, הרי כל המטרה בשיווק בעצם מהי? המטרה בשיווק זה שאנשים יכירו אותנו, יתעניינו במה שיש לנו להציע, והמטרה שלנו זה גם להכיר את האנשים ולתת להם פתרונות לדברים שהם צריכים, אוקיי? אז כשאנחנו מעוררים סקרנות אצל מישהו, אז הוא כבר איתנו, לקחנו אותו איתנו ביד, ואנחנו מוכנים להמשיך להוביל את אותו מי שהתעניין, שעוררנו בו סקרנות, יחד איתנו בהמשך השביל. עכשיו, המטרה היא גם בידור ומשחק, כי אנחנו גם לומדים תוך כדי משחק. אנחנו לא רק משחקים לשם המשחק, אנחנו גם לומדים, והיות ומדובר על פייסבוק, פייסבוק היא פלטפורמה, אני הייתי אומרת אפילו בידורית. אנחנו נכנסים אליה בכל זמן כדי לראות מה חדש. אז אם יש משהו חדש, ואם יש איזה משהו מעניין שאנחנו יכולים לשחק איתו, אז אולי אנחנו נרצה לשחק, כן? אז גם בידור ומשחק זה אחת המטרות שלנו. ויכולה להיות גם מטרה של בדיקה אמיתית של ידע, אם אתם בתחומי ההוראה, ואתם מלמדים למשל אנגלית או מתמטיקה או לשון, אני יכולה לחשוב על תחומים נוספים, אז אתם יכולים לבדוק עם אנשים אם יש להם ידע מספיק בתחום שלכם. ואם אין ידע מספיק, אז כמובן שאנשים יכולים להיות מובלים על ידיכם להמשך עניין ולהמשך מתן תוכן, ובסופו של דבר אתם תובילו אותם לקורס שלכם. המטרה בחידון זה גם לעורר תגובתיות. כל העניין הזה של האלגוריתם של פייסבוק, אתם מכירים את העניין הזה? האלגוריתם הזה של פייסבוק. מה הוא עושה? הוא בודק את התגובתיות לפוסט מסוים, ואם יש אנשים שיגיבו ויתעניינו, אז הוא ימשיך להראות להם מאותו בן אדם, או ימשיך להראות לחברים שלהם, או ימשיך ויפיץ את הפוסט הזה, כי הוא אומר, אם הרבה אנשים מתעניינים, אז כנראה שיש פה משהו מעניין. בסדר? זה טוב גם לפרופיל האישי, זה טוב גם לדף העסקי. בדף העסקי, פייסבוק עוד מראה להרבה פחות אנשים שיכולים להתעניין בנושא, הוא מראה להרבה פחות אנשים, כי שם הוא פשוט רוצה לגבות מכם כסף, לגבות מכם תשלום. פייסבוק זה חברה שיש לה בעלי מניות, וצריך לתת לבעלי המניות להרוויח, ולכן, היות ואנחנו משתמשים בפייסבוק בחינם,
פייסבוק, אם אנחנו עושים בפלטפורמה שימוש עסקי, לא יראה את זה לכל החברים שלנו או לכל האוהדים שבדף, הוא יראה את זה אך ורק לאחוז מאוד קטן, והוא יעודד אותנו בעצם לשלם. הוא כל הזמן מראה לנו את הפוסט הזה, שהוא יכול להשיג הרבה יותר אחוזי מעורבות, engagement באנגלית, כן, מעורבות בעברית, הוא יכול להשיג הרבה יותר מעורבות אם אנחנו רק נוציא את כרטיס האשראי ונשלם לפייסבוק. אתם מכירים את זה בטח, אוקיי? אז הנושא הזה של חידון מיועד לעורר תגובתיות, כי זה מסקרן, זה חידון. זה מיועד לעורר, לעודד גם שיתופים. אחד הדברים שהאלגוריתם של פייסבוק מסתכל עליו זה כמה שיתופים היו לדבר הזה. אז אם חידון מסוים מעניין אתכם, תשתפו אותו. אם פוסט מסוים מעניין אתכם, תשתפו אותו. תשתפו אנשים שזה יכול לעניין אותם, אל תשתפו מישהו שזה בכלל לא בתחום העניין שלו. מי שזה יכול לעניין אותם, אתם משתפים, ואז אתם יוצרים את עצמכם כמוקד לאדם שמביא דברים מעניינים לחברים שלו. עכשיו, החידון הזה גם יכול לעורר מודעות למוצר שאתם מציעים, לשירות שאתם מציעים. אם אתם שואלים את השאלות בחוכמה, ואתם מכוונים אותם לדבר מסוים, אז אנשים מתחילים לחשוב פתאום. לא תמיד אנשים חושבים על העסק שלכם, יש להם את החיים שלהם. אתם באמת, עם כל הכבוד וסליחה, לא מעניינים אף אחד, אלא החיים של אותו בן אדם מעניינים אותו. אבל אם הוא פוגש משהו מעניין, וזה פוגש את הרצונות שלו, וזה פוגש אותו במקום שהוא יודע שהוא צריך, אז זה יכול מאוד לעזור לכוונות של שני הצדדים. והחידון הזה מאפשר ערוץ נוסף לקבל עוד מידע, כי כשאנשים נרשמים לחידון שלכם, הם נרשמים למעשה לרשימת התפוצה בבוט שלכם, ואתם יכולים לתייג אותם בנושא מסוים ספציפי, אם אתם עוסקים בכמה נושאים, ואז הם יכולים לקבל מכם עוד מידע. אם אנשים מתעניינים בחידון הזה, יכול להיות שהם מתעניינים בבוטים, אז הם מתויגים אצלי תחת מתעניינים בבוטים, ואז אני אשלח אליהם דברים שיעניינו אנשים שמתעניינים בבוטים. זאת הכוונה. אין כוונה לשלוח אנשים לכל מיני מקומות שלא יעניינו אותם, כן? אנחנו לא משתמשים בבוט כדי לשלוח ספאם לאנשים, כדי לשלוח דברים שלא מעניינים אותם, בשום אופן לא. אז בוט למעשה זה חלק מהמשפח השיווקי של העסק, והחידון הזה יכול להיות חלק מהמשפח השיווקי של העסק, ולהוביל לכל מיני דברים אחרים. אז מה מתאים לחידון כזה? מה בעצם מתאים לחידון כזה? אז מה שמתאים זה נתונים מספריים, אולי כל מיני נתונים שאנשים לא יודעים, משפטים שאנשים חושבים אם זה נכון, אם זה לא נכון, כל מיני מיתוסים אני הייתי אומרת, ואז אתם גם מלמדים אנשים על התחום שלכם תוך כדי השאלות, ואני הייתי גם משתמשת בעובדות מעניינות על התחום שלכם, על הנושא הזה שאתם רוצים לכוון אנשים להגיע לשם. יכול להיות גם בדיקה אמיתית של ידע, אם אתם במקצועות ההוראה, או שאתם, נגיד אחרי טיול, אתם רוצים לבדוק מה אנשים זוכרים מהטיול, ואנשים גם סקרנים לראות מה הם זוכרים מהטיול, אז אתם יכולים לבדוק בדיקה אמיתית של הידע. אז איך מתחילים לבנות חידון כזה? כי חידון כזה צריך לבנות במחשבה תחילה, לא פשוט הולכים וכותבים שאלות. צריך לבנות אותו במחשבה תחילה, וזה אומר שאנחנו חושבים מהסוף, מהתוצאה שאנחנו רוצים להגיע אליה, אל ההתחלה, אל החידון עצמו. אז אם חושבים מהסוף להתחלה, אנחנו חושבים מה אנחנו רוצים להשיג, לאיפה אנחנו רוצים להוביל את הלקוח. האם אנחנו רוצים להוביל את הלקוח לאיזושהי מתנה חינמית שלנו? האם אנחנו רוצים להביא את הלקוח למודעות למשהו מסוים? האם אנחנו רוצים לעניין אותו בנושא הספציפי, כי אנחנו שואלים עליו כל מיני שאלות. אם אנחנו רוצים להוביל לשיחה טלפונית, שבה אנחנו נוכל לספר לו איך אפשר לעזור לו. אם אנחנו רוצים להביא בסוף לרכישה. על כל הדברים האלה אנחנו צריכים לחשוב, והרכישה כמובן אנחנו צריכים לדבר על משהו ספציפי. מה אנחנו רוצים למכור. אז בואו נלך עכשיו צ'יק צ'אק לדוגמאות של החידון הספציפי הזה של מקצועות הבריאות. במקצועות הבריאות אני פחות מבינה בזה, בסדר? אני מבינה יותר בנושא של שיווק במדיה הדיגיטלית.
אבל אני הייתי שואלת על הדברים שאתם בעצם מטפלים בהם, ובואו נלך על פה, על כאבי גב, שזה הרבה מאוד אנשים סובלים מהם. אז אני הייתי שואלת, מהו הכאב הכי נפוץ אצל אנשים שיושבים? Okay. והייתי שואלת שאלות של נכון או לא נכון. למשל, וזה כל מיני מיתוסים שאנשים חושבים, ואז אנחנו יכולים ללמד אותם על התחום שלנו. אז למשל, מרבית כאבי הגב נגרמים כתוצאה מפריצת דיסק, נכון או לא נכון? כדי לאבחן כאב גב צריך לעבור צילום רנטגן, נכון או לא נכון. כמעט מיד אפשר לזהות, כמעט תמיד אפשר לזהות את הסיבה לכאבי גב בעזרת CT או MRI, נכון או לא נכון. מי שסובל מכאבי גב תחתון תמיד ימשיך לסבול מהכאב, נכון או לא נכון. ניתוח הוא הפתרון היעיל לכאבי גב תחתון, נכון או לא נכון. אוקיי. וזה אומר שאנחנו פה מעוררים עניין, אנחנו יוצרים מודעות לנושא הזה, ואנחנו מובילים לטיפול. וסליחה פה על טעויות ההקלדה, נשמטו ממני משום. דוגמה נוספת, חידון למקצועות ההוראה, ופה אני מדברת על בחן את הידע שלך, וזה נועד כדי להראות לאנשים אם יש להם ידע מסוים שהם יכולים להשתמש בו בזמנים מסוימים, ואו שהם צריכים להגביר את הידע. אם מישהו למשל נוסע לחול ומטעם עבודה, הוא צריך להגביר את הידע שלו, אז פה הוא יכול לבחון את עצמו אם הוא יכול להשתמש באנגלית שיש לו לחול, או שהוא צריך להשתפר. אז אנחנו מדברים על פירוש של מילה, ואני הייתי אומרת אפילו פירוש של משפט, ופתרון של תרגיל, אם זה מתמטיקה, ושאול מה יוצא הדופן, ומה היית עונה, איזה תשובה היית עונה על השאלה הזאת והזאת, אם אנחנו מדברים באנגלית, ומשם אנחנו מהחידון הזה, אנחנו מובילים לקורס או לסדנה. ועכשיו אני נותנת דוגמה של חידונים למדריכי טיולים, או לחברות טיולים. אז אם אנחנו מדברים על מקום מסוים, אז חידון בתמונות, אם אנחנו מזהים את המקום, לצלם כל מיני תמונות מהמקום הזה, כדי שאנשים ידעו. חידון על תאריכים מפורסמים, אפשר ליצור חידון על דמות מפורסמת שהיא רלוונטית לנושא שאתם רוצים לקדם. אפשר ליצור חידון על עובדות שקשורות למקום מסוים שרוצים לפרסם לגביו טיול, אפשר להוביל מהחידון לטיול או בארץ או לחול, זה אומר שלהוביל לדף מחירה של הטיול הזה או לשיחת טלפון. ועכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה של חידון למאמנים, בסדר? יש המון מאמנים אישיים, ואני עוד לא ראיתי בוט אצל אף אחד מאמנים, אצל אף אחד מהמאמנים, ויכול להיות שזה המקום שיהיה למאמן איזשהו בוט, שיענה על שאלות נפוצות. ואני חושבת שהנכון או לא נכון, זה דרך טובה להתחיל, אבל כמובן כל אחד מכם יכול לעצב או לכתוב את השאלות שמתאימות לו, זו רק דוגמה שככה תפתח לכם את הצ'קרות, אז נכון או לא נכון, אימון אישי מתאים לכל אחד. האם זה נכון? האם זה לא נכון? אימון אישי מתאים כמעט לכל תחום בחיים, נכון או לא נכון? אימון אישי מהווה תחליף לטיפול פסיכולוגי, האם זה נכון או שזה לא נכון? אימון אישי מתמקד במתן טיפים ועצות על ידי המאמן, האם זה נכון או שזה לא נכון? המאמן חייב להיות בעל ידע בתחום בו הלקוח רוצה אימון, נכון או לא נכון? לא יודעים. אימון אישי מתאים גם לבני זוג ולמשפחות, נכון או לא נכון. ופה אתם יכולים לכוון לדברים שאתם עושים, כן? אם זה אימון אישי מתאים ליחידים בלבד, או האם אפשר לעשות אימון בקבוצה, האם אפשר לעשות אימון עסקי בקבוצה. כל מיני דברים שאנשים חושבים עליהם, כל מיני דברים אולי מותאים ואולי לא, אבל הגיע הזמן לעשות סדר. וזה יכול להוביל לפגישת היכרות, לשיחה טלפונית, או לסדנה הקרובה, או למפגש הקרוב של האימון הקבוצתי. זה חידון למאמנים. ויש לי גם חידון לצלמים. כמובן שאני לא יכולה לחסות את כל המקצועות, אבל ככה בחרתי כמה. אז חידון לצלמים, למשל, איפה צולמה התמונה הזאת? מה יש בתמונה? וזה אפשר להשתמש כשיש בתמונה זווית מיוחדת שלא בדיוק מזהים. אתם מכירים את זה שמצלמים, אני יודעת מה, פותחן קופסאות שימורים מקרוב, ואז לא בדיוק רואים שזה פותחן לקופסאות שימורים, ואפשר לתת לאנשים לנחש מה יש בתמונה. אז כמובן שאם זה קשור לאיזשהו אירוע או למקום שאתם הולכים לעשות בו סדנה, אפשר להשתמש בזה. מה יותר חשוב, תאורה או פוקוס? אולי זו שאלה לא נכונה בכלל בתחום הזה של הצילום, של הסטילס, אבל
יכול להיות שתהיה שם אחת מהתשובות ששניהם חשובים, ואי אפשר בלי תאורה ואי אפשר בלי פוקוס. מה בשום אופן לא לעשות בצילום? אתם יכולים להגיד פה את הדברים האלה. שאלות נכון או לא נכון? או שאלות בקשר לאתר שבו יוצאים לצלם, ופה אתם יכולים להיעזר בדוגמה הקודמת שנתתי, לשאלון למדריכי טיולים. ומפה מהשאלון הזה אתם יכולים להוביל לסדנה, לקורס, לסיור, לכל מיני דברים שיש לכם להציע לאנשים שיתעניינו בשאלון שלכם. אני רוצה לתת לכם דוגמה את החידון שאני יצרתי. זה חידון שהנושא שלו הוא מה אתם יודעים על וידאו בפייסבוק. והיו בחידון הזה כל מיני שאלות עם נתונים מעניינים, שאפילו אני לא ידעתי את כולם, והיו שם בסך הכל 6 שאלות, לא חייבים שיהיה חידון ארוך מדי. 6 שאלות האלה, כל אחד קיבל נקודה אחת, אתם יכולים לתת לו 10 נקודות, אתם יכולים לתת לו 15 נקודות, מה שאתם רוצים, העיקר שבן אדם יוכל לקבל איזושהי אינדיקציה על מידת הידע שיש לו, על מידת הידע שהוא הפגין, איזושהי תוצאה, כי הבן אדם השקיע זמן, עכשיו רוצה לקבל תוצאה. אז המטרות שלי בחידון הזה היו, קודם כל מודעות לכל הנושא של וידאו בפייסבוק, כמה הוא פופולרי וכמה אנשים משתמשים בו. דבר שני זה ליצור עניין בבוט הזה שיצר את החידון הזה, כי מי שעושה את החידון אז אומר לעצמו, אוקיי, יש פה איזה משהו אוטומטי, זה מעניין. זה העלאת מודעות לאפשרויות להשתמש בבוט, כי לא כל האנשים מבינים מה אפשר לעשות עם בוט, ואפשר לעשות עם בוט המון דברים נפלאים. אני לאט לאט אספר לכם עוד ועוד על זה בשידורים הבאים. ואת הקישור לחידון שלי אני אחרי השידור עושים פה למעלה בפוסט, ואתם יכולים להיכנס אליו ופשוט לשחק איתו עם החידון שלי ולהבין מה הקונספט ואיזה הרגשה זה נותן לכם, וגם מה עשיתי אחרי החידון. אז אני רוצה להכיר לכם את האבא והאימא של החידון הזה, שזה קורס אייבוט, וכדי שאני אכיר לכם את זה, אז קודם כל יש לכם פה את הקישור, אתם יכולים אחרי השידור להיכנס אליו, וזה גם הקישור יהיה פה למעלה בפוסט, ואני רוצה להראות לכם את ה... אתם יכולים אחרי השידור להיכנס אליו, וזה גם הקישור יהיה פה למעלה בפוסט, ואני רוצה להראות לכם את הקורס הזה. זה בעצם קורס שמאפשר לכם עוד היום להפעיל בוט בדף העסקי שלכם בפייסבוק, בלי שום רקע טכני ובלי להיות מומחים לאוטומציה, ומיד אתם מקבלים יותר חשיפה, ואתם יכולים להגדיל את רשימת התפוצה שלכם לגמרי לגמרי בחינם. אז מה זה בוט? בוט אמרנו בהתחלה, זה קיצור של רובוט, וזה כלי שעושה עבורכם עבודה אוטומטית. הוא עונה ללקוחות בלי שיצטרכו להמתין, הוא מציע להם הצעות שהולך להם חומרים, הם מגיבים על פוסטים, ובלי שצריך לשלוח אותם באופן ידני. ובעצם הבוט מייצר לכם גם רשימת תפוצה משלו, זאת אומרת בתוך הבוט נוצרת לכם רשימת תפוצה, חלקה חופפת לרשימת התפוצה הרגילה שלכם וחלקה לא, וזה מאפשר לכם להעביר לאנשים חומרים נוספים ולהכניס אותם לרשימת התפוצה הרגילה שלכם, כי אנחנו יודעים שפייסבוק זה פלטפורמה חינמית, ומחר חס וחלילה חס ושלום מישהו יכול לסגור לכם את דף הפייסבוק, ואז לא יהיה לכם שום בוט ושום רשימת תפוצה. אז כדאי מאוד לקחת את הפרטים של האנשים, להעביר אותם גם לרשימת התפוצה הרגילה שלכם, ודרך הבוט אפשר גם למכור. אז מה בכלל עושים עם בוט? אז נותנים מענה מהיר לאנשים שמשאיר הודעה בדף העסקי, מפרסמים מבצעים, שולחים פרטים או דף נחיתה רק לאנשים שמתעניינים כי הם הגיבו על פוסט ספציפי, מפרסמים מתנה חינמית, מפרסמים סדנה ושולחים פרטים לאנשים שהגיבו לפוסט, אוספים מתעניינים בפעילות מסוימת ושולחים להם שאלון קצר כדי שהם יכירו אותם טוב יותר, כדי שאתם תכירו אותם טוב יותר לפני שיחה טלפונית. הם יכולים לשלוח הודעות מעקב על חומרים שהלקוח קיבל, האם הוא קרא, האם הוא צפה, האם זה עזר לו, האם מעניין אותו את הדבר הזה והזה. אפשר לשלוח שאלות על לקוח כדי להכיר אותו יותר, ואז אנחנו נדע מה החומרים שמעניינים אותו. אפשר לענות על שאלות נפוצות של לקוחות, אפשר לפרסם וובינרים, אפשר לפרסם שידורי לייב, ואנחנו שולחים ללקוח קישור צפייה, לאנשים שהתעניינו ונרשמו לבוט, ואנחנו נותנים מידע על מוצרים ושירותים, ומובילים לאתר או לדף נחיתה להשלמת מחירה. וכל עסק כמובן יכול לחשוב על פעילויות שמתאימות לו. אז זה מה שלומדים בקורס, ולומדים את זה תוך כדי זה שאתם מבצעים, כן? לא לומדים ואחר כך מבצעים, אלא צופים ותוך כדי זה עושים. אז לומדים איך לפתוח חשבון חינמי במניצ'ייט,
איך לחבר את הבוט לדף העסקי, איך להגדיר בבוט את כל ההגדרות הקבועות באופן חד פעמי, ושל הלקוח שלכם תהיה חוויה חיובית, איך להגדיר בבוט את הנתונים, איך לראות את הנתונים והסטטיסטים של הבוט ואת פרטי הנרשמים לבוט, מהם כללי העבודה של הבוט מול הלקוחות שמתאימים למדיניות של פייסבוק, כי אנחנו לא רוצים שיסגרו לכם את הדף, כיצד לעבוד עם הבוט באופן שוטף, כיצד לחבר אותו לפוסטים בפייסבוק כדי לשלוח למגיבים, מתנות והצעות, וכיצד ליצור כפתור הסרה בבוט לכל המשתמשים שלא ירצו לקבל מכם את ההודעות האוטומטיות, שיעדיפו לקבל את ההודעות מכם בדרך אחרת. אנחנו תמיד חייבים ליצור לאנשים כפתור הסרה ולאפשר להם את החופש, לאפשר להם את חופש הבחירה. אז הקורס הזה, איך הוא בנוי? הוא מחולק לתשעה חלקים, כל חלק באורך של בין 5-20 דקות, זה חלקים קצרים שאפשר לבלוע אותם בקלות, ויש בקורס גם שיעורי וידאו עם הסברים על המסך, וגם קבצי PDF שאתם יכולים לראות שם צילומי מסך ואת כל ההסברים בכתב. ומיד אחרי הסדרת התשלום אתם מקבלים את הגישה המלאה לכל התכנים של הקורס, כי המטרה שלי שזה עוד היום, אתם יודעים מה, גם מחר בסדר, יהיה לכם בוט פעיל וזה אפשרי, מי שרכש את הקורס עשה את הבוט ביום אחד. אז איך מקבלים תמיכה? אפשר לשלוח אליי שאלות במייל עם צילומי מסך, ובמידת הצורך אני אפתח גם קבוצת פייסבוק לתמיכה, ששם ניתן יהיה לשאול את השאלות ולקבל את התמיכה, לא רק ממני. אני רוצה להדגיש שאין בקורס שום לימוד תיאורטי, ואת הקמת הבוט מבצעים יחד עם הצפייה בשקפים, והשקפים מסבירים צעד צעד איך לעשות את כל ההגדרות בדף העסקי ובבוט עצמו, ושכל ההודעות האוטומטיות יעודכנו בהתאם לטעם שלכם תוך כדי הקורס. אז בסוף הצפייה לקורס יהיה לכם בוט פעיל ותהיה לכם אפשרות לחבר אליו פוסטים כדי לעורר עוד עניין באנשים ולעורר עוד עניין בעוד אנשים. וכשיש לכם בוט אז יש לכם יותר אוטומציה ויותר חשיפה וגם יותר מחירות. פה יש לכם, אם תיכנסו לדף, את צילום מסך הנייד שלי שתראו איך הבוט עובד ממש בשידור חי, אני לא אפעיל עכשיו את הסרטון. ופה יש דוגמה לבוט של רות קנוי שפירה, תוך מספר שעות מרכישת הקורס היא הקימה את הבוט שלה, והבוט נמצא מצד ימין. הבוט שלי נמצא מצד ימין, הבוט של רות קנוי שפירה נמצא מצד שמאל. אז היא הודיעה לי אחרי שהיא רכשה, כשמזהה משהו טוב, היא פשוט קופצת, והכי כיף להיות הראשונה, היא באמת הראשונה שרכשה את הקורס. וביום שאחרי, כבר היה לה בוט שעובד, ואחרי זה היא גם שלחה לי הודעה שהיא ביצעה מחירה באמצעות הבוט. היא באמצעות הבוט לא הציעה משהו חינמי, אלא הציעה משהו למחירה, והציעה אותו לאנשים שמכירים אותה, וזה היה פשוט נפלא. אז הקורס, כמו שאמרתי קודם, מוגש במדיה עשירה, גם סרטוני וידאו וגם קבצי PDF, צילומי מסך, הסברים מלאים כתובים, כך שיש בו מענה גם למי שאוהב וידאו וגם למשפחות אוהב וידאו, למי שאוהב את ההסברים הכתובים. אז ההשקעה שלכם בקורס זה 4 תשלומים של 130 ש"ח, או תשלום אחד של 497 ש"ח. יש לכם כאן אפשרות להירשם, להכניס את הפרטים שלכם, ואז אתם תקבלו ישירות את פרטי התשלום, תסדירו את התשלום ותקבלו את פרטי הגישה לקורס במיידי. עכשיו, אם לא בא לכם לעשות את זה לבד, אני גם יכולה לעשות את זה עבורכם. יש כאן מקום ללחוץ ולקבל את כל הפרטים, וכמובן שאפשר לשלוח לי שאלות, הנה המייל שלי והנה הטלפון שלי, ומי שלא מכיר אותי גם יכול לקרוא קצת למטה פה. אוקיי, אז אנחנו נמשיך עם המצגת. אני רוצה לתת לכם מתנה, מי שעוד לא קיבל את המתנה הזאת, זה מתנה עם 8 כלים שימושיים להקמה וניהול של בוט. אני אתן לכם את הקישור פה למעלה, יחד עם כל הקישורים, אתם תוכלו להוריד את זה. יש לכם פה 8 כלים חינמים לחלוטין, או לפחות כאלה שהגרסה החינמית שלהם מספיקה לשם התחלה. כל הכלים האלה תומכים בעברית, אתם יכולים להשתמש בהם גם לבוט שלכם וגם לעוד דברים בעסק. ובתגובות, כשאתם רואים את ההקלטה, אני אשמח מאוד אם תכתבו מה הדבר האחד שלקחתם ליישום מיידי, מהנושא הזה של החידון, האם לקחתם איזשהו רעיון, האם לקחתם באופן כללי את הרעיון, ו...
ואני אשמח מאוד לשמוע מכל אחד מכם. אנחנו כאן בכל יום שלישי בשעה 10:55. השידור הבא יהיה בדף העסקי בכל יום רביעי באותה שעה ב-10:55, ואני אהיה איתכם. אני דקלה מור, להתראות.